שלה. את תקלט רבו. אבא מקשיב שנייה, לא לכל הפרוזר. יש אנשים חמישים שלא יחליט להשתמש. מה עוד? מה עוד? שפת הסימני בקרפת. שפת, יוטט? מה את הסימני? קטט. קטט, תעשי קטט. יפה, מה עוד? זאת הצגה שלנו, ואין קל ואין במה, אולי נשב לנו עצוף שנייה בחורה אלי נחל אני לא יודע, סומסים לבד שוב, אני משמשת לבד.